שיפטנו בנבחי ההרדיסק של המחשב שלו, מצאנו... אז מצאנו ביצוע של שיר שרון שר, לדעתי הוא עשה את זה ככה איפשהו בין 2008-2010, ואז הזכרתי שגם זה שיר שהוא עשה גם ב-2000 או 2001, שהוא רק התחיל ככה לכתוב מוזיקה, ופשוט שמענו את זה וחשבנו שזה שיר כל כך יפה, וקצת אחרי זה החלטנו שנשאיר אותו ביחד היום. קוראים לו AE, שזה שני שמות של אקורדים. זהו. איך אני שוב מנסה להתעכב